שלום חברים, כאן מוביאל, והחודש התמלאו כמעט 30 שנה לבטמן של טים ברטון. אז החלטתי שהחודש יהיה חודש בטמן, חודש שכלול סיכורים, ניקורות, טופטנים וכל דבר הקשור לבטמן. והפעם אנחנו מתחילים עם הסרט בטמן של טים ברטון, שיצא בשנת 1989. הסרט מספר על בטמן שיוצא לעצור את הג'וקר, פושע וטורף שפניו הושחתו שרוצה להרוס את גותהם. כאשר התחילו תהליכי ההפקה של הסרט, הרבה מעריצי בטמן חששו שהסרט יאמץ את סגנון הקאמפ והפרודי של סרט הטלוויזיה של אדם ווסט. החששות היו בעיקר בשל הליהוק של מייקל קיטון שישחק את בטמן, והוא נודע כשחקן של סרטי קומדיה. חשוב לציין גם שבאותה תקופה דמותו של בטמן נחשבה לדמות לילדים בלבד, גם בגלל סדרת טלוויזיה של אדם ווסט. הסרט בטמן הוא סרט מאוד מאוד טוב. הוא בלי ספק אחד מסרטי גיבורי הטובים בכל הזמנים, וכאחד מסרטי בטמן הטובים ביותר. בסרט יש כל כך הרבה דברים טובים שזה פשוט נהדר. האקשן שלו הוא עשוי בצורה... הוא קצת די מיושן, אבל הוא עדיין מאוד מענה. יש סצנות עם מטוסים וירידות, משהו ממש בסגנון פילם נואר של מכות ואקדחים. ממש מעולה. גם התפאורה מאוד מעולה, והעיצוב של גותהם שמעולה ושל כל הקטעים עשויים בצורה נהדר, וזה גם זכה באוסקר לתפאורה הטובה ביותר. הפסקול של דני אלפמן מאוד מעולה, כמו רוב העבודות שלו. הוא עד היום הפסקול האהוב עליי ביותר של בטמן. אחד הדברים שהכי הרבה אנשים מדברים עליו זה הטון של הסרט. הסרט היה סרט אפל ורציני בסגנון הפילם נואר. באותה תקופה בטמן נחשב, כמו שאמרתי, דבר לילדים בלבד. אבל בעקבות הרצינות והעומק של הסרט, הסרט הצליח לשנות את כל התפיסה של הקהל באותה תקופה לגבי הדמות של בטמן. הסרט היה ממש אפל. כי אגב, כי טים ברטון עצמו קרא קומיקסים, ובמיוחד אהב את The Killing Joke של אלן מור, שהקומיקס זה שימש בסיס להרבה סרטים העוסקים בדמות של הג'וקר. הדבר הכי גדול של הסרט זה המשחק. על אף החששות מהליהוק של מייקל קיטון, הוא היה מדהים בתפקיד של בטמן, ובגלל מספר סיבות הוא ידע לשמור על הכל בפנים ולהישאר אמין בתור ברוס ויין ולא לעורר חשד, והוא עדיין ידע להיות מאיים מאוד בתור בטמן. Don't kill me, man! I'm not going to kill you. I want you to do me a favor. I want you to tell all your friends about me. What are you? I'm Batman. היה צריך לעשות כל מטופש. I'm Batman. אני מדבר עליך, קריסטיאן בייל. בנוסף, ג'ק ניקולסון רק לשחק את הג'וקר. האמת, היו עוד כמה מועמדים לתפקיד, ביניהם דייוויד בואי, רובין וויליאמס וברד דורי. אבל בסופו של דבר, ניקולסון, שגם היה מעריץ של הג'וקר, קיבל את התפקיד, בעיקר בגלל שהוא כבר הוכיח שהוא יודע לשחק משוגעים בסרטים כמו קן הקוקייה והניצות. הדמות של ג'ק ניקולסון הצטיירה עם בלא מעט קאמפ, אבל היא כן הצליחה להביא לדמות אופי יותר אפל ואלים ממה שהיה לה לפני זה. שלא לדבר על המשפט הידוע של הדמות, You ever dance with the devil in the pale moonlight? להיות אחד המשפטים האיקונים של הדמות, ובלי ספק הג'וקר בסרט פשוט גונב את ההצגה. יותר היו גם בסרט את קים בסינג'ר ששיחקה את ויקי וייל, אהובתו של בטמן, ואת בובו ביריון, העוזר של הג'וקר. שניהם שיחקו מעולה. מסכים איתך לגמרי, ג'וקר. היה הצלחה אדירה, גרף מיליוני דולרים, אנשים אהבו אותו, מבקרים אהבו אותו, ואני מאוד ממליץ לכם לראות אותו. ציון סופי לסרט, 5 אקדחונים מתוך 5. כבר אני אמשיך עם חודש בטמן ואבקר את הסרט השני של טים ברטון בתור בטמן, בטמן חוזר. עד כאן מובי גיים, מקווה שנהנתם, אם אהבתם תחצו על לייק, אם אתם עדיין לא רשומים תרשמו, אל תשכחו לפוץ על הפעמון ליד כפתור הסאבסקרייב, כדי להיות מותקנים על כל דבר שעשה בעתיד. מובי גיים, ואל תשכחו